היי אהובות שלי, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. היום אנחנו נתחיל את הוולוג ממשהו מתוק. אני רוצה שנכין ביחד שתי עוגות, בעצם אחת עוגת לוטוס ועוגת ביסקוויטים. פעם קודמת אני הכנתי עוגת לוטוס וראיתי שנשאר די הרבה קרם ועשיתי שתי עוגות לוטוס, אבל נראה לי שבשביל הגיוון אני אעשה אחת ביסקוויטים, שזה כאילו הכי פשוט לשים ביסקוויטים ואת עוגת לוטוס, ובא לי שנכין את זה ביחד. אז יאללה, בואו נתחיל. אז אני כן התחלתי בהכנות. יש לי פה את הפירורים של עוגיות לוטוס, חמאה שכבר נערבב את זה ביחד, וזו בעצם תהיה התחתית של העוגה. זה שאמרתי בצד, אמרתי אולי אני אקשט עם זה את העוגה, נראה. ויש לי פה נס קפה שמתקרר בשביל העוגיות פטיבר. אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, אני מתחילה מהפירורים של הלוטוס ושופכת לפה את החמאה. לגבי כמויות, אני פשוט אשאיר לכם בתיבת המידע את המתכון שלפיו אני מכינה, וזהו, ותוכלו להכין גם. אתן רואות, ברגע שאני מערבבת את זה עם החמאה, זה נהיה צק כזה יותר, ואפשר ממש לעשות את זה כבסיס לעוגה. ואני לוקחת תבנית. זהו, הבסיס של העוגה מוכן, אני שמה אותו במקפיא לחצי שעה ובינתיים מכינה את המילוי. טוב, עכשיו אני מקציפה את העוגת גבינה, את המילוי. אני מתחילה משתיים שמנת מתוקה, חצי כוס סוכר ופודינג וניל שאני אוסיף עכשיו. טוב, ועכשיו אני עושה את הבסיס של העוגת ביסקוויטים. אני טובלת את זה בנס קפה ושמה פה. טוב, אחרי השכבה קרם הראשונה אני הולכת לשים עוד עוגיות, עוד קרם, עוד עוגיות, עוד קרם, ומלמעלה עוד לא החלטתי מה אני אשים, אולי שבבי שוקולד או משהו כזה, כי אני עושה את זה ואני חוזרת דרכן לעוגת לוטוס. הוצאתי את התחתית של הלוטוס מהמקפיא, תכף גם אם זה קצת פחות מחצי שעה, זה לא כזה נורא, אבל זהו, זה כבר קשה. אני הולכת לשים על זה גבינה, אחרי זה עוגיות לוטוס באמצע, האמת שזה לא חלק מהמתכון, אבל זה יוצא כאילו ממש טעים. ואז עוד גבינה ולוטוס מלמעלה, זה צריך להיות כמה שעות במקרר לפני שאני שופכת מעל זה את הלוטוס, אז בגלל זה אני עושה את זה ככה עכשיו על הבוקר. זהו, גם זה למקרר ל-4 שעות, ואז אני שופכת מעל זה לוטוס, אז אני אחזור אליכן. זהו, העוגה מוכנה, האמת שזה נראה ממש ממש מתוק ככה, ואני הולכת לשים את זה במקרר. אתן רואות, זה כאילו סופר קליל, אני נשבעת לכן שבעיניי זה עוגות הכי טעימות, כי הן קלילות וכיפיות כאלה ואני מסות בפה. אני הולכת לשים את זה במקרר. האמת שיש לי פה קצת שאריות. יש לי שתי אופציות, או לעשות חצי כזה עוגה, כי תאמינו לי שטל בלילות אף על זה שיש עוגה במקרר, או מה שאני הייתי ממליצה לכן, לי פשוט אין בבית, אם יש לכן לקינוחי כוסות, את הכוסות, אז פשוט לעשות את זה ככה, וזה היה יוצא לכן כזה קינוח קליל קטן אם בא לכן לנשנש. ובעוד כמה שעות אנחנו נוציא את העוגת לוטוס מהמקרר, ואז נוכל בעצם להעמיס את הממרח לוטוס ולשפוך אותו מעל ולשים שוב במקרר, ואז העוגה מוכנה. אני מקווה שכיף לכן כזה גם להכין איתי דברים. האמת שבוולוגים הקודמים כשהייתי מכינה דברים הייתן אוהבות את זה. הבעיה היחידה זה שאני לא אוהבת פה את השייש, זה שייש ישן, ואז זה מצטלם מכוער בעיניי, זה לא מצטלם יפה כמו אצל ההורים של טל נגיד, למרות ששם פחות הייתי מבשלת. אז טוב, אני מפסיקה לחפור לכם, אני חוזרת לכם עוד מעט עם עוגת לוטוס.
טוב, אז העוגת לוטוס התקררה מספיק, פה חיממתי ממרח לוטוס כדי שיהיה נוזלי, האמת נראה לי חיממתי קצת יותר מדי, וזהו, אני הולכת לשפוך את זה עכשיו על העוגה, ואז להכניס עוד פעם למקרר והעוגה מוכנה. זהו, עכשיו האמת חשבתי לשים פירורים מלמעלה, אני קצת מתלבטת, אבל נראה לי שאני אשים, מה יש להפסיד? אני אשים טיפה ואז זה גם ייראה יותר יפה. האמת שעברו כמה ימים מאז שהכנתי ביחד איתכן את העוגות. חייבת לציין שיצא סופר טעים וסופר מוצלח. העוגת ביסקוויטים בכלל כאילו נאכלה בשניות, בדקות. כאילו זה כל כך קליל וכיפי. העוגת לוטוס גם ממש ממש טעימה. היא פשוט קצת יותר מתוקה ויותר כבדה. אז העוגת ביסקוויטים היא כלילה ואפשר לאכול ממנה יותר. אז אני סופר ממליצה לכן להכין כשבא לכן משהו מהיר, למרות שאני בטוחה שרובכן מכירות את העוגות האלה. חוץ מזה, אני במקום הקבוע שלי בספה. תראו מה קרה. בא לי לפקוט, נשפך לנו אתמול אספרסו וזה כרגע עוד קצת רטוב, שמנו גם מסיר כתמים וגם כאילו ניקינו כזה. אני מחכה שזה יתייבש לראות אם נשאר סימן, אני מפחד גם שישאר הסימן הזה מסביב כשנשפך משהו, כשמנקים, אז אני ממש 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 מקווה שלא, כי זה סופר מבאס, זה ספה חדשה. חוץ מזה רציתי לספר לכן שאני הזמנתי תיק לפני איזה שבוע, שבועיים, ראיתי תיק שכל כך אהבתי. אני ככה מדי פעם גולשת בכל האתרים האלה, מוסיפה דברים לווישליסט שלי שכנראה אני לא אקנה בקרוב, אבל סתם כיף לי, מסתכלת. וראיתי איזה תיק שפשוט לא יצא לי מהראש, האמת שהוא גם לא היה יקר מדי. הוא כן יקר, אבל לא עכשיו 6,000-8,000 כמו שיש הרבה תיקי מעצבים. אז כאילו קשה להשתמש במילה נגיש, כי זה לא באמת נגיש, זה לגמרי מותרות וזה לגמרי משהו שצריך לחסוך כזה בשבילו, אבל לשים בצד, זה לא משהו שיש לי כאילו ככה וקניתי. אבל האמת שטל קנה לי, חיים שלי, הוא ראה כמה רציתי את התיק הזה ופשוט אמר לי, טוב יאללה תזמיני, קחי את הפייפל שלי, תזמיני אותו. אז הוא עושה לי ככה מתנה, ואני מקווה שבבלוג הבא אני כבר אראה לכם אותו, כי האמת שהם מגיעים סופר מהר. כל האתרים האלה יאמר לזכותם שעם ה-DHL זה תוך כמה ימים כאילו אצלך, תוך יומיים שלושה. עכשיו באמת נפלתי על החגים ואז כזה שישי שבת, אז אני כולי תקווה שזה יגיע ביום חמישי, אבל רוב הסיכויים שאולי זה יהיה יום ראשון כזה, נראה. האמת שהזמנתי מנטה פורטר ורציתי להזמין מטרסה. מנטה פורטר הזמנתי גם את התיק של YSL, ומה שלא אהבתי אצלם, וזה, אני יודעת שזה יישמע כאילו אולי עוד קטנוני, אבל שני דברים. קודם כל, זה מגיע רק עם השקית בד של המותג ובלי הקופסה של המותג, ויש אופציה שמסמנת אם את רוצה קופסה של נטה פורטר, שזו קופסה יפה יותר, או קופסת קרטון. אני סימנתי שאני רוצה קופסה יפה יותר ולא קיבלתי אותה, וזה קצת מבאס לקנות תיק ב-6,000 שקל ולקבל אותה בקופסת קרטון מהאפנה. אז עם כמה שזה כאילו נשמע קטנוני בשטויות, כחוויה זה יותר מבאס, כי כאילו גם ככה אין לך את החוויה הזאת של לטוס לחול או לקנות בחנות ושיש לך את היחס האישי, משלמת את אותו המחיר, וכאילו התבאסתי שלא קיבלתי לא קופסה או אפילו של נטה פורטר, זה היה קצת מבאס. ואז הזמנתי ממי טרסה את החגורה של ולנטינו, שזה הרבה יותר זול ביחס כאילו שמסתכל על תיק או חגורה, וקיבלתי את זה בקופסה מהממת של מי טרסה. את פותחת, יש קופסה מהממת של ולנטינו בפנים, פותחת את הקופסה, יש שקית בד, כאילו כל החוויה. ויום לפני זה היה במי טרסה במלאי את התיק שרציתי, וטל עוד לא השתכנע שאני צריכה את התיק הזה, ויום אחרי זה הוא כבר השתכנע פתאום, כאילו זה היה כזה משום מקום, טוב תזמיני, אני כזה, מה? תזמיני. הוא כבר עזל מהמלאי במי טרסה. עכשיו בסוף אני לא אזמין כי אני לא מקבלת קופסה, כן? אבל כחוויה אני העדפתי את מי טרסה, וגם היה יותר זול שם ב-200 שקל, שגם ככה יש לי מיסים לשלם, אז זה משמעותי. זהו, חפרתי לכן, אבל האמת שאני יודעת כאילו שהרבה מתעניינות בכל האתרים האלה וזה, כי אתן שולחות לי הודעות באינסטגרם לפעמים, איפה הזמנת, איפה עדיף, מה כדאי. אז אני אפילו אשאיר לכן לינקים למטה, בתיבת המידע, אם אישי כזה רוצה לקנות, אני אשאיר למי טרסה ולנטה פורטר. בסופו של דבר, חוץ מהקופסה, השירות סופר מהיר, גם כשהזמנתי את התיק של איבסן לורן, אחרי יומיים וחצי הוא כבר היה אצלי עד הבית, כאילו הם כן מתנהלים טוב, פשוט הקופסה.
קופסה, מצאתי קופסה. זהו, האמת שהיום על הבוקר קמתי והכנתי בלינצ'ס כזה על ארוחת בוקר, שזה סופר טעים, אני אראה לכם איך יצא. עוד לא שותפתי את המחוות, אבל זה הבלינצ'ס, זה פשוט תכלס בצק שאני מורחת לי פה או שוקולד או סירופ מייפל או סוכר, אני ממש אוהבת עם סוכר, שזה הכי פשוט שיש. האמת, נראה לי שגם יש לי סרטון שפעם הכנתי ביחד איתכן בלינצ'ס, זה יוצא ממש ממש טעים וזה כאילו חצי שעה הכנה. וזהו, אני עכשיו צריכה ללכת להתקלח, כי השיער שלי נראה זוועה, אז אני אחזור אליכן יותר מאוחר. באמת שעברו כבר כמה ימים שלא צילמתי ולוג. אני בדיוק התארגנתי לעבודה, אבל יש לי קצת זמן פנוי לפטפט איתכן לפני. אני כבר אראה לכן מה אני לובשת, ואני רוצה להראות לכן את התיק שהגיע סופר מהר. האמת שצילמתי את זה, וכאילו אני לא רואה את זה במצלמה, או שזה לא צולם, או שזה נמחק, אני לא יודעת מה הקטע. אז אני רוצה להראות לכן את התיק שדיברתי איתכן עליו בפעם האחרונה, ואני פשוט מאוהבת, אני כבר חורשת עליו. וזה היופיוף שלי. תראו איזה יפה הוא, זה ממש תיק ליום יום שנכנס לי בו מלא דברים, שזה מה שכיף, כאילו אתן רואות יש לי פה מלא מלא דברים, הוא סופר נוח ואני פשוט מאוהבת בו, זהו אני שמה עכשיו רק אותו. אז על הדרך אני כבר אראה לכם את הלוק, אני לבשת חולצה מרנואר משנה שעברה, סופר מתוקה, כלילה כזו, אני מאוד אוהבת אותה. את התיק כמובן של קלואה ואת הסקיני שלכן בבלוג הקודם מ-H&M. אגב, התיק הגיע פעם כמו שצריך. קודם כל הוא הגיע תוך יומיים. הזמנתי אותו ביום ראשון בלילה. שני שלישי היה חג ורביעי הוא כבר היה אצלי. זאת אומרת שכאילו ביומיים של החג הם הביאו אותו לפה, טיפלו במכס, הכל הכל הכל. אז סופר מהר. והם הביאו לי את זה עם הקופסה של נטה פורטר כמו שביקשתי. בעצם הקופסה הזו שעכשיו אני כבר לא צריכה. אותה. אבל זה היה כיף לפתוח כמו שצריך, אתן רואות יש פה סרט יפה, זה הגיע פה עם המסמכים של התיק, עם תיק בד של קלואה, מלמעלה היה כזה הכל שחור, עטוף יפה, ובפנים היה התיק, אז כל הכבוד להם. רציתי להראות לכן גם את המפיץ החדש שהגיע אליי מספרינג, שאני רוצה לשים פה. בחדר ביוטי שלי, עוד לא החלטתי בדיוק איפה, אבל זה יהיה פה בחדר. זה מפיץ חדש בצבעי שחור וזהב, תראו את הדיטיילס. טוב, אני לא אחפור לכן יותר מדי, אתן יודעות כבר שיש לנו קוד קופון, הכל נמצא בתיבת המידע. אני בחרתי בניחוח אורכיד סדקשן, שזה אחד מהניחוחות האהובים עליי, אז סופר מומלץ. וזהו, ואני נראה לי אלך לאכול כזה עוגה לפני שאני יוצאת לעבודה, יצאו לי מלא פצעים, שמתי מייקאפ, אבל אני לא יודעת מה עובר לי על הפנים, כאילו פה ופה ופה, לפחות רק בצד אחד, אז אם אני מסתובבת, פה אני נראית סבבה. בקיצור, אני אסיים פה את הבלוג, מי שהיא עדיין במקרה לא רשומה לערוץ, אני יותר מאשמח שתירשמו, שתשתפו עם חברות, שתשאירו לייק תגובה, אני אוהבת אתכן מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, ביי ביי.